שלום וברוכים הבאים. בסרטון הזה אני אסביר איך אנחנו מגדירים את הפרטי חשבון שלנו של פייסרה במערכת קיירוס, ולאחר מכן גם אני אראה איך אנחנו מבצעים משיכה. אז בואו נתחיל. קודם כל תיכנסו ל-chaosplanet.com, לאחר מכן לקבינט ולוג מי אין. שימו לב שאני כבר העברתי כסף ל-salary account, לחשבון המשכורת, כדי שנוכל לבצע את ההעברה. אז מה שאני קודם כל עושה, אני לוחץ על הכרטיסיית שם שלי כדי לעדכן את פרטי החשבון בנק. נחכה רגע שזה יטען. אז אחרי שנפתחה לנו הלשונית של כרטיסיית פרטים אישיים, אנחנו לוחצים על בנק דיטיילס, אוקיי? ופה אנחנו מתחילים למלא את הפרטים. אז אילו פרטים אנחנו צריכים? אנחנו צריכים שם של הבנק, כתובת הבנק, IBAN number ו-SWIFT code. מאיפה אנחנו מוצאים את זה? אנחנו מוצאים את זה בעצם מפייסרה. אז בואו ניכנס לפייסרה. למי שאין חשבון פייסרה יש קישור בתחתית הסרטון שאפשר לפתוח שם פייסרה בחינם, ואנחנו עושים לוג אין. וכדי להוציא את הפרטים אנחנו לוחצים פה על אוסף כסף, טען כסף. הפרטים שאנחנו צריכים להכניס פה זה את השם חשבון להפקדת מי, את המדינה שאנחנו ממנה מפקידים, שזה צ'כיה, והכסף שאנחנו מקבלים, אנחנו צריכים לסמן יורו, לוחצים על update, והוא פה בעצם מוציא לנו כמה נתונים. אז קודם כל הנתון הראשון, בואו נחזור לקיירוס, נראה מה הם רוצים איתנו. אז הם רוצים בנק ניים, בואו נמצא את הבנק ניים. בנק ניים זה פייסרה LT, מהירים את זה, לחצן ימני העתק, חוזרים לקיירוס, הדבק. כתובת הבנק מופיע לכם מתחת לסרטון, זו הכתובת שאנחנו צריכים להכניס במקום הזה, אני אעתיק אותה, לחצן ימני, הדבק. IBAN number, אנחנו חוזרים לפייסרה, זה ה-IBAN של החשבון הספציפי הזה, מאיר אותו, לחצן ימני העתק, חוזר חזרה, לחצן ימני הדבק, ו Swift code, BIC, Swift code מופיע כאן, מאיר אותו, לחצן ימני העתק, חוזר חזרה ומדביק, ועובר על כל הנתונים, רואה שהכל תקין, ולוחץ על שמור שינויים, Save Changes. לאחר מכן נפתחה לי חלונית שהשינוי בוצע בהצלחה, אני יכול לסגור את החלונית הקטנה, ואני יכול גם לסגור את החלונית הזאת. ועכשיו מה שנשאר לי לעשות זה לבצע פעולת משיכה. אז אני נכנס ל-Money, יורד למטה ל-Salary Account, מוודא שבאמת יש לי פה כסף. מי שעדיין לא יודע איך עושים את זה, יש סרטון שמסביר איך אנחנו מעבירים כסף בין החשבונות, ולוחץ על משיכה. לאחר מכן יש פה שתי לשוניות, לשונית אחת זה AGC, אוקיי? כרגע אנחנו לא משתמשים בזה, ויש פה אפשרות של SEPA Direct Transfer, שזה האופציה, האפשרות להעביר לפייסרה, אז אני לוחץ כאן, ושימו לב שאוטומטית הנתונים כבר נכנסו. זאת אומרת, הכנסתי את הנתונים בכרטיסייה של השם, שמרתי, וזה נכנס לכאן בדיוק את אותם פרטים. שימו לב, פייסרה, הכתובת, IBAN number וה-SWIFT code. אז אני מוודא שהכל תקין, יורד למטה, ובעצם אני בוחר את הסכום שאני רוצה למשוך. יש לי פה $100, אז אני לחצתי $100, ואז אני לוחץ על send me a code, הוא שולח לי בעצם קוד למייל שלי, לוודא שאני עשיתי את ההעברה הזאת, ופה הוא רושם לי איזושהי הודעת התראה, שים לב, המשיכה תהיה ב5 ימים הראשונים של חודש נובמבר. בסדר, 5 ימי עסקים, אני אומר לו אוקיי. קיבלתי לשונית פה, חלונית שהפעולה בוצעה בהצלחה ונשלח לי קוד למייל. בואו ניכנס למייל, וקיבלנו מייל מקאוס פלנט. בואו ניכנס, הנה הקוד, אני לוחץ עליו פעמיים, לחצן ימני העתק, נכנס חזרה לקיירוס, confirmation code, לחצן ימני,
back ומוודא שכל הפרטים נכונים ולוחץ על confirm. ברגע שלחצתי על confirm בעצם ביצעתי פעולת משיכה מקיירוס לפייסרה. אני אראה את זה בחמישה ימי העסקים הראשונים של חודש נובמבר. אז זה הכל עד כאן בסרטון הזה, ואם הסרטון עזר לכם תנו לנו לייק, וכמובן לא לשכוח להירשם לערוץ. אז שיהיה בהצלחה ולהתראות.